שלום לכולם. תחשבו רגע על סדנת רווחה טיפוסית לעובדים. מה אם סדנה כזאת יכולה לעשות הרבה יותר מלתת רגע לנשום? מה אם היא יכולה ממש באותו זמן גם לעזור לתקן בעיות עומק בארגון כולו? נשמע מעניין, נכון? היום אנחנו הולכים להכיר מקרוב גישה ממש חדשנית שעושה בדיוק את זה. יאללה, בואו נתחיל. אז השאלה הזאת, מי דואג לאנשים שדואגים לכולם, היא בעצם לב העניין פה. היא לוקחת אותנו ישר לבעיית השורש, לשחיקה של מי שנמצאים שם בשביל אחרים. וזה נכון במיוחד כמובן לעובדי רווחה, שהתפקיד שלהם כל הזמן זה להחזיק ולתמוך באחרים. וכאן בדיוק נכנסת לתמונה סדנת מה עובר עליי. היא מציעה פתרון שאולי נשמע פשוט, אבל הוא כל כך עמוק. מה היא מציעה? מרחב. מרחב יהודי לאנשי מקצוע שמאפשר להם פשוט לעצור, לנשום, לפגוש את עצמם מחדש, רגע לפני שהם חוזרים לדאוג לכולם. תראו, הציטוט הזה פשוט מזקק את כל הרעיון בצורה מדהימה. העבודה שלנו מלאה בהחזקת האחר, אבל גם אנחנו זקוקות למרחב שבו אפשר להניח רגע את מה שאנחנו נוסעות. זה כל כך מדויק. זה לא עוד איזה קורס פיתוח מקצועי, זו הזדמנות אמיתית להניח את המשע הכבד הזה, אפילו רק לרגע אחד. פה אנחנו מגיעים ללב העניין, לרעיון הגאוני באמת של הסדנה הזאת. כי היא לא עושה רק דבר אחד, היא עובדת בשני מישורים, במקביל. מצד אחד היא נותנת מרחב אישי, בטוח, למשתתפים, אבל מצד שני, וזה החלק המבריק, היא הופכת לכלי אבחון סופר עוצמתי לארגון כולו. אוקיי, אז איך כל הדבר הזה עובד בפועל? איך מכתיבה מגיעים ליצירה? ובכן, התהליך כולו הוא בעצם מסע יצירתי שמורכב משלושה חלקים מרכזיים. אז המסע הזה בנוי משלושה שלבים מאוד ברורים, מאוד אינטואיטיביים. קודם כל, כתיבה. אחר כך, יצירה. ובסוף, שיתוף. זו מפת הדרכים, פשוטה למדי, אבל היא מובילה לחוויה ממש עמוקה. אז בואו נצלול לשלב הראשון, שלב הכתיבה. כל הרעיון פה הוא התבוננות פנימה. המטרה היא לא לכתוב יפה, או נכון, או מסודר. המטרה היא פשוט לאפשר כתיבה אינטואיטיבית, בלי שום שיפוטיות. ממש, שיחה כנה, גולמית כזאת, עם עצמנו. אז ההנחיה הראשונה לכתיבה היא שאלה פשוטה. מה שלומי כאן ועכשיו? המטרה היא להתמקד ממש ברגע הזה. איך הגוף מרגיש? מה רמת האנרגיה? איזו מחשבה, איזה רגש נמצאים שם ממש עכשיו. זה מין צ'קין כזה, אישי ומיידי. אחרי הצ'קין האישי הזה, ההנחיה השנייה לוקחת את הפוקוס מהאישי אל המקצועי. השאלה היא, מה אני פוגשת בעבודה ומה פוגש אותי? זו הזמנה להתבונן על האתגרים, על הקשיים, על כל המשקל הרגשי הזה והמערכתי שהתפקיד הזה מביא איתו. אוקיי, אז אחרי שהמילים נשפכו על הדף, מגיע שלב היצירה. זה השלב שבו עוברים מביטוי מילולי לביטוי ויזואלי. המשתתפים מקבלים כל מיני חומרים, מגזינים, צבעים, מדבקות, והם פשוט נותנים צורה וצבע לכל מה שעלה בכתיבה. זה הופך להיות יומן ויזואלי. ופה יש נקודה סופר קריטית. ההנחיה היא מאוד ברורה. הדף לא אמור להיות יפה, הוא אמור להיות אמיתי. וזה כל כך חשוב. זה משחרר לגמרי מהלחץ הזה להיות אמן, או ליצור משהו יפה. הפואנטה היא אותנטיות, לא אסתטיקה. וזה מה שהופך את כל התהליך הזה לכל כך נגיש ומזמין לכולם. לא משנה אם יש להם כישרון אמנותי או לא. וזה מביא אותנו לשלב השלישי והאחרון בתהליך האישי, השיתוף. זה הרגע שבו הקול האישי פוגש את הקול של הצוות, שבו התובנות הקטנות והאישיות מתחילות להתחבר למשהו הרבה יותר גדול. תראו, לכוח של השיתוף הזה יש אפקט אדיר. פתאום לקול האישי יש מקום לגיטימי בתוך המרחב המקצועי, וזה כמובן בונה אמון ומחזק את תחושת השייכות. ואז קורה הקסם. לאט לאט, מתוך הסיפורים האישיים, מתחילות להתגלות מגמות רחבות יותר שמשותפות לכל הצוות. ההתבוננות האישית הופכת פתאום למודעות קולקטיבית. וחשוב להגיד, אפשר לבחור לשתף רק משפט אחד, מה שמאפשר לכל אחד להרגיש בנוח. אבל רגע, המסע לא נגמר פה במעגל השיתוף. למעשה, כאן בדיוק מתחילה המטרה השנייה, והיא מהפכנית לא פחות. איך לוקחים את כל התובנות האישיות האלה והופכים אותן לפעולה ארגונית ממשית. והתהליך פה הוא פשוט גאוני. קודם כל האיסוף. כל הדפים, כל הכתיבה והיצירה נאספים באופן אנונימי לחלוטין. ואז הניתוח.
כל התוצרים האלה הופכים למאגר נתונים, ומתחילים לנתח אותם כדי לזהות תמות שחוזרות על עצמן. נקודות לחץ, אתגרים, אבל גם חוזקות. והשלב האחרון הוא כמובן הפעולה. הניתוח הזה הופך להיות הבסיס לדיאלוג אמיתי ולשיפורים מערכתיים. כלומר, בסופו של דבר כל התהליך הזה נועד למשהו מאוד פרקטי, לייצר שיפור אמיתי שמבוסס על נתונים, במקום שהמנהלים ינחשו מה הצוות צריך, הארגון מקבל תמונת מצב סופר מדויקת, כזאת שמגיעה ישירות מהשטח, וזה מה שמאפשר ליצור פתרונות שהם באמת ממוקדים ויעילים. אז אם נסכם לרגע את הרעיון הגדול שעומד מאחורי כל זה, אנחנו בעצם רואים פה מודל עוצמתי מאוד, מודל של ריפוי כפול, שמתרחש כולו במרחב אחד. אפשר אפילו לתת לגישה החדשנית הזאת שם רווחה דו-תכליתית. מה זה אומר? זו התערבות שמצליחה באותה פעולה ממש גם לתמוך ברווחה של הפרט וגם בו זמנית לספק משוב קריטי לשיפור של המערכת כולה. אז למה המודל הזה כל כך חשוב וכל כך חכם? קודם כל, כי הוא נותן תוקף לחוויה האישית והופך אותה למידע בעל ערך. הוא בעצם אומר, מה שעובר עליכם חשוב, וזה דאטה. הוא גם מגשר על הפער הזה שתמיד קיים בין הדאגה לעובד לבין הבריאות של הארגון. הוא מעצים את העובדים, הופך אותם לחלק מהפתרון, לא רק מהבעיה. ובשורה התחתונה, הוא פשוט נותן כלי קונקרטי, מעשי, לבנות תרבות ארגונית בריאה יותר מבפנים. אז בואו נסיים עם השאלה הזאת, שהיא בעצם ממצה את כל הסיפור כאן. כיצד מרחב אישי יכול לרפא מערכת שלמה? זו שאלה ששווה לחשוב עליה. היא מזמינה אותנו לבחון מחדש את הקשר הזה, הכל כך עמוק, בין הרווחה של כל אחד ואחת מאיתנו, לבין הבריאות של המערכת כולה. ואיך לפעמים, דווקא ההשקעה במקום הכי קטן ואישי, יכולה להזין ולרפא את התמונה הגדולה.